שלום, לי קוראים אלכסנדר ליפשין, אני מטייל, בלוגר מישראל, ממוצא רוסי, כפי שאתם מרגישים לפי המבטא שלי. עכשיו אני נמצא בשארם א-שייח, אפירה לשעבר, על הגבעה הזאת מאחוריי, ממש מאחוריי. הייתה התנחלות ישראלית שקראו לה אופירה, כפי שאתם מכירים, אחרי מלחמת ששת הימים ב-1967, ישראל כבשה את סיני, כולל את המקום הזה שנקרא שארם א-שייח היום, ובנו את השכונה שם למעלה, קראו לה אופירה. ממש כאן, איפה שאני עומד, הייתה פה תחנה מרכזית של אופירה, והעיר הזאת הייתה נבנה 1968, התחילו לבנות, ב-1970 סיימו את הבנייה, ופינו את סיני בין 1977 ל-1982, והתושבים האלה מפה, תושבים של אופירה, עזבו את המקום ממש בסוף, ב-1982. אז עכשיו אנחנו נסתובב פה קצת, אני אצלם שם בפנים, וזה קצת כזה לא נוח, כי אנשים מקומיים, המצרים מקומיים, מסתכלים ככה במבט כזה מוזר, כי הם יודעים שזה בנו ישראלים, אז בטח יש פה ושם ישראלים שבאים ככה מצלמים פה ושם, והם לא אוהבים את זה. כלומר, אני אנסה לדבר איתם רוסית, שאני מרוסיה, פוטין, וודקה וכל השטויות האלה, ואנסה לצלם. ובנוסף אני רוצה להוסיף שמלבד סיני אני ביקרתי בכל המדינות של מזרח התיכון, כולל איראן, עיראק, ערב הסעודית, תימן, סוריה, לבנון, הייתי כמעט בכל מקום. אבל כאן בשארם א-שייח מצאתי משהו ממש מעניין הקשור להיסטוריה של מלחמות ישראל. מגיעים כאן באפירה מזכירים מאוד את עיירות המדבר הישראליות כמו ירוחם, מצפה רמון, אולי חלקית באר שבע. כמובן שהמסגד שראיתם כבר הוא חידוש מצרי, בטח שהוא לא היה בתקופה הישראלית. כנראה שכאן הייתה פינה עם חנויות, סניף דואר והנהלת המקומית. פרויקטים כאלה אפשר לראות היום בקיבוצים רבים בישראל. אני לא יכול לומר בוודאות איך מערכת אספקת המים פה בשכונת אופירה, אבל לפחות עכשיו אספקת המים מאורגנת בצורה מאוד מעניינת. 3 פעמים ביממה הם מקבלים מים וממלאים את הנחלים על מנת להשתמש במים האלה בתקופות שאין מים בכלל. כלומר, כפי שהבנתם מהמצרים, לפעמים יש ימים שלמים שלא מספקים מים בכלל, ולפעמים אפילו יומיים 3, לפעמים פשוט בלי מים. לא לגמרי ברור מה הבתים באחת הקומתים האלה בתוך הבלוק, האם זה נשאר לכאורה ישראלים או שכבר הושלם על ידי מצרים אחרי הנסיגה מסיני. מה דעתכם? И вот отсюда открывается шикарная панорама на Шарм эль-Шейх, вот от этих вот израильских зданий. Тут сохранились даже израильские... תשתית החשמל נשתמרה מתקופה ישראלית, ממש הפתעה נעימה, ממש. Аргаз метах, то есть напряжение здесь. Сохранились даже бункеры, которые израильтяне построили. איזה ממ"ד, אתם רואים? אפילו אפילו נשאר פה משהו בעברית, אני חושב. הנה, תסתכלו, כתוב פה בעברית, מתקופה ישראלית. דלת כניסה, וואו, איזה כיף. אתם ממש מרגישים שאתם נמצאים בירוחם. מסכימים איתי? או בדימונה. Ох, какой красивый комплекс. Вот каждый новый поворот и что-то новое. כל פינה חדשה, כל רחוב שאתם פונים, יש ממש משהו חדש ומעניין. Какой красивый вид. איזה פנורמה נפלאה שנפתחת מהמקום הזה פה, מהגבעה. אגב, היום שם האמיתי של האופירה, הם שינו לחדבה. ומפה אפשר לראות את הנוף, ממש מרהיב לכיוון שארם א-שייח. ממש נוף פנטסטי. מסגד מרכזי, והכביש שמוביל לקהיר.